שלום חברים וחברות, מה שלומכם? אלעד באתר צדק צרכני. היום יש לי בשבילכם שתי רמקולים חדשים לסגירה, הטרונסמארט אלמנט פיקסי והטרונסמארט אלמנט פורס. שני אלמנטים חדשים ממשפחת הטרונסמארט אלמנט, משפחה ברוכת ילדים ברוך השם של רמקולים מאוד מאוד פופולריים, רמקולים מלכותיים, בלוטוף כמובן, שממש כבשו את הרשת בשנתיים האחרונות, הם כמובן המומלצים הרשמיים שלנו כבר מלפני כשנתיים, מאוד מאוד מומלצים, מאוד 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 טובים למחיר. סביבות ה-30-40 דולר רוב הדגמים, נותנים סאונד ופיצ'רים מאוד מאוד טובים ביחס למחיר. אתם בעצם מקבלים כאן בשליש מחיר של איזה JBL רמקול שהוא מאוד חזק, מאוד טוב, שגם נשמע מצוין. אחד הדגמים הכי פופולריים במשפחה הזאת הוא הטרונסמארט מגה, רמקול שאתם מאוד מאוד אוהבים, סקרתי לכם אותו כבר מזמן, רמקול שהוא עדיין הכי חזק לשקל, לפחות על הנייר, 40 וואט, שזה המון בשביל רמקול כזה קטן וכזה זול. אז אני לא יודע אם באמת יש פה 40 וואט או לא, אבל מבחינת עוצמה הוא ללא ספק מספק את התמורה, הוא מאוד מאוד חזק יחסית לגודל ולמחיר. יש לו גם הרבה פיצ'רים שקשה למצוא במחירים האלה, גם NFC, גם כרטיס זיכרון, גם TWS, שזה אומר שאפשר לחבר שני רמקולים אחד לשני מאותו סוג ולקבל כאן גם סטריאו וגם עוצמה כפולה, וזה מעולה. אבל עם כל היתרונות של הרמקול הזה, יש לו כמה חסרונות. קודם כל הוא נשמע טיפה שטוח, טיפה חסר בס. אם מחברים רמקול נוסף מאותו סוג, זה משתפר משמעותית, אבל עדיין בפני עצמו הוא קצת יותר שטוח, קצת פחות ג'וסי בסאונד משאר המשפחה. החיסרון העיקרי בטרונסמארט מגה זה איכות הבנייה והעמידות כאן. אין כאן בעצם שום עמידות למים, שום עמידות לאבק וחול, וחבל בשביל רמקול שהוא נייד, שאנחנו רוצים לקחת להם מסיבות וכולי, ולא רק לבית. זה חיסרון משמעותי. בנוסף, איכות הבנייה כאן היא, איך לומר, ככה. בסך הכל רמקול שבנוי בסדר למחיר שלו, אבל אם אני משווה אותו נגיד ל-T2, שעולה אפילו חצי ממנו, זה רמקול שהוא לא ממוגן, הוא בנוי פשוט מצוין, קשה להאמין שהוא עולה רק סביבות 25 דולר. אז איכות הבנייה כאן היא מדהימה. אם אני משווה את זה לטרונסמארט מגה, אצלי, שאומנם הוא מהראשונים שיוצרו כי הגיע אליי לסקירה מוקדם, אבל אצלי החיבור USB הגיע קצת עקום, והשורה התחתונה שהוא ממש כמה חודשים מעט מאוד שימוש, אצלי פשוט התפגר, לא עובד יותר, לא מוכן להיטען, וחבל. הטרונסמארט אלמנט פורס הוא בעצם הטרונסמארט אלמנט מגה דור 2. הוא בא לתקן את כל הבעיות שגילינו ברמקול הזה ולשמור על הדברים הטובים. השאירו כאן את ה-NFC, השאירו כאן את העוצמה הגבוהה והוסיפו עמידות למים, IPX7, שזה אומר שאפשר לשים אותו לצד הבריכה, אפשר לשים אותו בגשם, בלי לדאוג. ושיפרו פה גם את הסאונד, הוסיפו כאן רדיאטור פסיבי והוסיפו כאן שיפורים שונים בשביל שיהיה לנו כאן יותר בס וצליל קצת יותר עשיר. בואו נפתח ונראה מה מקבלים בפנים. קודם כל במבחן המתנה אפשר לומר שהוא עובר את המבחן ללא ספק. אריזה יפה, מקבלים בפנים כבל USB, כבל אוקס, כרטיס אחריות והוראות, והרמקול עצמו. אפשר לומר שאיך שמוציאים אותו מהקופסה מרגישים שזה חיה אחרת לגמרי. יש לנו כאן מסגרות משני הצדדים עם הרבה ברגים, יש לנו כאן כיסוי גומי עם כפתורים מובלטים, ככה שגם בלילה אפשר לדעת בדיוק על מה לוחצים. יש לנו כאן שקל לתלייה על התיק ואת התריס גומי כדי לשמור על הפתחים. שימו לב שיש לנו כאן חיבור טעינה USB-C, וזה מצוין, כמעט כולנו כבר עברנו לטלפונים עם USB-C, אז זה מעולה שיש לנו פחות כבל לסחוב. שמרו כאן גם על החיבור לכרטיס זיכרון, ככה שאתם יכולים לשים כרטיס זיכרון עם כמה שירים, ועל חיבור אוקס כמובן, אם אתם רוצים לחבר למחשב, אם אתם רוצים לחבר את הטלפון ישירות, זה אפשרי. למעלה שמרו לנו גם על ה-NFC ויש לנו גם אקולייזר. יש לו גם נוכחות משמעותית בידיים, זה רמקול עם משקל, זה רמקול עם מגנטים כבדים בפנים, זה לא רמקול הילדים, זה לא רמקול לשים בתיק ולשכוח, זה רמקול שאתם מרגישים שהוא שם, זה רמקול לקחת למסיבה, לים וכדומה. ולפני שנשמע אני אזכיר כמובן להיות עם ציפיות ריאליות, לא לצפות שהדבר הזה יחליף לכם איזושהי בוקסה ענקית, אבל בשביל הגודל והמשקל שלו העוצמה כאן מאוד מאוד מרשימה. קשה מאוד להעביר את איכות הסאונד ואת העוצמה דרך המצלמה, דרך המיקרופון ודרך יוטיוב, אבל נשמיע לכם קטע קצר ואגיד לכם מה דעתי. Thank you.
bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. I must creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. אז לפני שתשפחו, תקטלו, אציין שליו איבום 2 יש אפליקציה עם אקולייזר ולטרון סמארט פורס יש אקולייזר מובנה עם שלושה מצבים בלחיצת כפתור, עם יותר בס, פחות בס וכולי, ככה שאת שני הרמקולים האלה אפשר להתאים לשיר ולטעם שלכם, אז אל תמהרו לשפוט. ספציפית לטרון סמארט פורס האקולייזר מצוין לטעמי, רוב הזמן אני משתמש בו במצב הרגיל כמובן, אבל גם שאר האופציות טובות ובשירים מסוימים זה לגמרי משדרג את הסאונד. אז אם נסכם, לטעמי, מדובר באחת הקניות הכי טובות היום ברשת. הרמקול הזה הוא הרבה יותר טוב מהטרון סמארט T6, מהטרון סמארט מגה, מהאנקר סאונד קור. גם בהשוואה ל-UE בום 2, רמקול שעד לא מזמן עלה כ-800 שקל, הוא נשמע ממש מקביל. יש כמובן כמה יתרונות ייחודיים לבום 2, אבל איכות הסאונד מאוד מאוד דומה, והבאס כאן אפילו עדיף. זה כבר ממש ניואנסים של טעם אישי ועשיר, שספק אם תרגישו בהבדל. שורה תחתונה למחיר הזה, לפיצ'רים האלו ולעצמה הזו, אני בספק אם אפשר היום למצוא רמקול טוב יותר ברשת, ותאמינו לי, סקרתי כמעט כל רמקול הרלוונטי בטווח המחיר הזה. לכן, הרמקול הזה זוכה מעטה להיות המומלץ הרשמי החדש שלנו, ואני מזכיר לכם שיש לנו גם קופון בלעדי, והשוואת מחירים מתעדכנת בלינק כאן למטה. אם אהבתם, פרגנו בלייק ותירשמו לערוץ, וניפגש בסקירה הבאה. יאללה ביי.